הצבעת אתמול בבחירות? כן, ברור. אפשר לשאול למי הצבעת? למחל. הצבעתי להרצוג ולבני. ביבי. לביבי. אני הצבעתי לביבי. אפשר לשאול למי הצבעת? לא הצבעתי. אני חשבתי שזה מעל 27 מנדטים, מעל 24 מנדטים, ואני אמרתי זה גם לאשתי, שזה יהיה יותר. האמת שהמדגם היה משהו שונה לגמרי, אבל אחרי זה שתוצאות האמת התבררו, אז שמחנו מאוד. אני מאוד מבסוט, רק אני מאוד מצטער שאלי ישי לא נכנס. מקווה שזה יוביל למשהו טוב. תוצאות ברור, אבל היה מותח. לא חשבנו שיזכה לכל כך הרבה מנדטים. ועכשיו נראה לך שהמצב השתנה, כי את יודעת, היו עליו הרבה ביקורות ואמרו שהוא לא כזה טוב, ואת איך? אני מאמינה שאנשים משתנים, והוא ילמד מהלקח ומהטעויות שהוא עשה, וילך קדימה, יצעד, יחליט החלטות חדשות, אני מקווה. אני ממש מאוכזבת. ממש מאוכזבת. הוא היה 3 קדנציות, מה הוא עשה? חוץ מאשר לדבר פקה פקה כלום. תראה, אם גוש הימין יתלכד, הרי זה עכשיו זה ימין-ימין. אין לו כאן להגיד עכשיו, השמאל הפריע לי, לפיד הפריע לי, או בוז'י הפריע לי. הוא יכול לעשות את כל ההחלטות לבד. אני חושבת שעם השרים החדשים והקואליציה שתיבנה, המצב יהיה אחרת, עם כחלון ובנט, המצב ישתנה לגמרי. אני מקווה שהוא ישתנה לטובה, מאוד מקווה שביבי ייקח בידיים את ההזדמנות שהעם נתן לו ויעשה משהו עם זה, באמת, יש מה לעשות. אני חושבת אותו דבר, אני מקווה שהוא יעמוד בהבטחות שהוא נתן, כאילו במהלך המסע שלו בבחירות, וכן, המצב צריך להשתנה. יש לך עצה לביבי, בין אם בחרת בו, בין אם לא? להיות קשוב לאזרחים. לנסות לעשות שינוי במה שהם דורשים, במה שאנחנו דורשים. אני לא חושבת שמישהו יכול לתת הצעה לראש ממשלה. זה נורא קל לתת הצעה מאחורי הטלוויזיה. ואני מאמינה שאין לי את כל הנתונים ואת כל הידע והמידע בשביל באמת לתת לו הצעה. שישתדל ללכת עם מידת האמת. תעמוד בהבטחות שלך, בבקשה. יזמין חזרה את גדעון סער, ייתן לו להיות שר בממשלה. התחיל לגדל דור צעיר של מנהיגות, שיהיו שם שהוא לא יהיה המנהיג היחיד. שיעודד את המנהיגים. בדיוק, בדיוק. והוא צריך לגדל יורש, במקום לחסל יורשים. שיקשיב לעם, שיקשיב למה שאנשים באמת צריכים, לשפר את המצב הכלכלי של האנשים. כשטוב לאנשים, טוב גם למדינה, ופעם הבאה, בבחירות הבאות, הם גם יקבלו יותר מנדטים.